אז מה קורה חברים? כאן איתי ואנחנו בסרטון הראשון בערוץ שהוא במקרה סרטון, כמו שאתם רואים, סרטון PvP בלוס. כן, אני מדבר מוזר, אל תשאלו למה, סרטון ראשון. אז בואו נתחיל. רואים, אין לי מושג מה זה, אוקיי. אני לא כזה אוהב את המפזת. 12. אגב, פעם היה לי שיטה כזאת שמחכים עוד ל-20 איירון ואז קונים שיר על זה, אבל זה לקח פשוט יותר מדי זמן. דווקא אני אוהב את המפזת. לא הבנתי שזה טיפ. למה אתה בונה משם, בן אדם? אולי שיט, הוא בונה גבוה, הוא בונה... אני לא בטוח אם הוא ישרוד את הפול דמג' אפילו. אוקיי, הוא פנה לכזה. ברור. אני בשוק, אני אוקיי, אני פרו פלייר, אני שיניתי דעתי, אני פרו פלייר. לא אכפת לי מה... אוקיי. ברור, שלא יהיה לי בלוקים. ברור, שלא יהיה לי בלוקים. אחרי הכל אני פרו פלייר, כמובן שלפרו פלייר נגמרים הבלוקים ברגעים חשובים. אני לא הולך להפסיד לסטיב. אני לא הולך להפסיד לסטיב הזה. תיגעו וחכו. אני לא הולך להפסיד לסטיב הזה. סטיב הזה, אני מנצח אותך. לא אכפת לי מתי. הוא בכלל סטיב, אני לא הסתכלתי על הסקין שלו. לא, הוא לא סטיב. אבל הסקין שלו מכוער, אז אני קורא לסטיב. רד כבר, רד. פגל. רד. למה לי שם? תחטוף פול דמג'. יש בלדר קלאץ'. אתה לא עושה לדר קלאץ'. הוא לא עושה לדר קלאץ'. אמרתי לכם שהוא לא עושה לדר קלאץ'. באמת. איזה נוב. 5, 4, 3, 2, 1. ונהרס למידה. כמו שאתם רואים, אני פרו פלייר עם 5 HP, מצליח להרוג אותו בקלות יתר. קונה פיירבול. כמובן, אני הכי טוב שבעולם, לא אכפת לי מה תגידו. לא אכפת לי שתגידו ש... אני רוצה ללכת אליה. שם, אני מלמעלה, כי תחת למקור, דרך שלא להגיע. כמו שאתם שומעים, אני שחקן מעולה. לא, כמעט עשיתי קלאץ'. אין לה שום של סיכוי נגדי. אני טוב יותר מהיוטיובר הזה של המסך בשם דרגון ארק, שהוא חבר שלי במקרה. אני בכלל לא איתה עם הסרטונים שלו. לא, אני לא רוצה לבוא לדיימונד עכשיו. אני לא יודע מה אני עושה עכשיו. אין לי דיימונד. והלבנים לא בואו אולי. נראה לי שאני תקוע. No. אתה לא. No. אתה לא. No. איזה סטאק. יש לו דברים מחושפים, לא הוגן. בואי, אני נגד צ'יטר. חרב איירון. כן, זה איירון. אל תלבלו בגלל הטקסט. מתי? אני ניצחתי אותו, אתם לא ראיתם את זה. אני ניצחתי אותו, לא נפלתי משם בכלל, לא. אני פרו פלייר. אתם לא תגידו לי שאני לא פרו, כי זה מה שאני. אני פרו גיים. אני מרגיש דביל. איך לא הצלחת להנחית מכה מסכנה שעתיים ורק עכשיו ופתאום אתה מצליח מיליון פעם.
תודה, זה באמת עזר לי. תודה אחי על פיירבול, אני רואה שהוא רוצה אני מקווה שראיתם את זה עכשיו. הוא פשוט נפל לוויד. אחי, מה אתה יודע? תביא קולט אחד! אוקיי, תודה. כי יש לי גולד מכהן ללוזר. אני המלך. הוא עוד פעם נפל. אני משחק עם נובים. לא הייתי צריך קצת לחרוש על המשחק הזה. בשביל זה לא להיות עם נובים. אחי, לא, זה פעם שנייה. אתם לא ראיתם כלום. ביי. וכמו שאתם רואים, אני פרו פלייר, לא הוריד לי דמג' כמעט. אני עושה ככה, עושה מזה, והורג אותו באיזי. אני פרו, אתם לא תגידו לי אחרת, אני פרו. אתה יודע מה, אני לא רוצה שיגיש על קל עליי, בכל מקרה. מכאן אני עובר למידל. משיג דיימונד בדרך שלי. משיג לי דיימונד. אני יודע, זה יוצא ממש קרינג', אבל זה אחד החלומות שלי להכין יוטיוב. אז כמו שאתם רואים, הגיע הזמן להרוס לשחורים, וזה יצא ממש גזעני, אבל הם לא בבייס. אז הגיע הזמן שהם יחוו מוות. ובום. יופי, הרסתי כבר 2 מיטות היום. בטח עכשיו עושים לי את המיטה, כי זה תמיד קורה שאני לא בבייס. אני יכולים. לא עושים לי את המיטה, אני בשוק, אני בהלם. כן, יש לזרועית. זה לא השחוז, איתי. לא, זה השחוז. אוקיי, אני רואה אנשים קצת... אתם יודעים מה? בואו ניקח קצת אבל... למרות ש... אני אחזור לבייס, רואים אותו, הוא לא היה כאן. כן, אני נפלתי בכוונה, וגם לגמרי לא ראיתי אותו, או אני פרופר, לא ראיתם את זה. אז כן, חברים, אני צריך ללכת בקרוב, בגלל שקרוב לי. כן. אני מת. אז כן חברים, כל הסיכויים שזה יהיה המשחק האחרון, כמו שאמרתי קודם. וזה נעשית לי המיטה. אני לוקח את הזמן יותר מדי. אין בלוקים, זה משהו טוב. שמחמיא לי מאוד. רגע, אסור שתפיל אותי. בואי, הוא טוב, הוא יודע לשחק. אוקיי. חבר'ה, לצערי, אני כנראה אפסיד את המשחק הזה. אז כן, אני מניח את זה המשחק האחרון עם הפסד מוחץ. אז יאללה, אני אנסה לעשות את הטוב ביותר. אוקיי, ויאללה ביי. אז כן חברים, יאללה ביי.